טוב חברים שלי יקרים, ברוכים הבאים לסרטון השלישי שלי בערוץ, סרטוני פורטנייט. וכמובן אני הולך לעשות לכם סיור בלוקר שלי. איזה כיף, סיור לוקר, וואי וואי. טוב, קודם כל בואו נתחיל מזה. לא נתחיל מזה. קודם כל בואו נתחיל מתיקי גב. טוב, יש לי את התיק גב הזה. אני אראה לכם את הכי נדירים כי יש לי פה יותר מדי תיקי גב. מבטל פסים וכל הדברים האלה. תראה, יש לי את זה. לא יודע ממתי, אבל שיהיה. יש לי את זה. יש לי את זה, יש לי את זה, יש לי את זה ויש לי את זה. וכל השאר לא מעניינים כל כך. עכשיו פיקקסים. טוב, יש לי את הפיקקס הזה, שהוא די טוב. לא, זה טלוויזיה. ויש לי גם את הפיקקס הזה. עכשיו יהיה רעש, אז אני מצטער. תראו את הפיקקס, דוקטור דום, תראו אותו, גרנולה, תראו אותו, מרשמלו, תראו אותו. טוב, עכשיו כאלה שאני לא יודע אפילו מה זה. טוב, יש לי את זה, יש לי את זה. אין לי פה דברים מעניינים בקיצור. טוב, עכשיו כזה. גם אין לי דברים מעניינים חוץ מזה ומזה. עכשיו הרגע שכולם חיכיתם אליו, הסקינים. טוב, יש לי אותו, ויש לי את דוקטור דום, ויש לי את קפטן אמריקה, ויש לי ג'וס וורד, ויש לי גם סנופ דוג. אז עד כאן חברים הסרטון שלנו. פורטנייט, הצטרפו לערוץ ותירשמו כמנוי, ונתראה בסרטון הבא שיעלה עוד 20 דקות. ביי יוש.